כולכם בוודאי ראיתם את התמונה הזאת של משה שכטר, היא הייתה בכל הערוצים של הפייסבוק על הוונדליזם המחריד, האינפנטילי, הטיפשי, הנכלולי והפושע של שונאי טסלה ופשוט אנשים ששונאים כל דבר שהוא טוב. שפשוט עשה ונדליזם לרכב הטסלה מודל שלוש שלו, ואילה ומשה שכטר, כל הכבוד לך, ממש כל הכבוד, אני רק רוצה להודות גם לאחד העוגבים שלי, יניף חסיד, ששלח לי את הטוויטר הזה, אני אקריא לכם, This shit could... יכול להיפסק אם טסלה יוכל להפעיל את הסנטרימוד בישראל. אחר זה יכול להיפסק אם טסלה תפעיל את הסנטרימוד בישראל. את אילן מאסק, בבקשה לעשות את המאגר ולהפעיל את המאגר. אז המאגרות בישראל, הכי גדול של טסלה מודל 3, לא יכול להראות את המאגר הזה עוד. תעשה את הקסם שלך, אומר משה. לאילן מאסק ותפעיל את הסנטרימוד וכשהרכב היקר, וה... היקר והאהוב שלנו בישראל מודל שלוש שזה יפסיק כל הדבר הזה ונפסיק את כל השנאה הזאת השטג טסלה מודל שלוש ואילן מאסק אמר בטיפיקול אילן מאסק לוקינג אינטו איט אוקיי קודם כל שני דברים דבר ראשון זה מראה בדיוק איך אילן מאסק מתייחס ל... ל... לעוגבים שלו ולקונים שלו. עכשיו, הוא לא עונה לכל אחד, הוא מקבל מיליונים, מיליוני שאלות ביום, הוא לא עונה לכל אחד, אבל, אבל בכל זאת, בכל זאת זה משהו. בואו סתם נקרא את כמה תגובות ראשונות. מייק מלטר אומר, Good man, thank you, איש טוב, תודה רבה. בואו נקרא, Any plans for coming into India? מישהו שואל על הודו וכן הלאה וכן הלאה, לא נתעסק בזה יותר מדי. אבל זה רק מראה... את הגישה של אה, אה, טסלה ואת הגישה של לילן, לילן מאסק שלפעמים הוא רוצה את הדברים האלו הוא עונה לשאלות לפחות פעם ביום זה יפה אבל הדבר הכי חשוב שטסלה שסנטרימוד יגיע לישראל עכשיו אני יודע שיש עניין עם האזעקות ואני אמרתי את זה בהרבה סרטונים שאני מקווה מאוד שהאזעקות אני יודע שבישראל אסור שתהיה אזעקה קולית הוא יכול לנתק את זה ורק להפעיל את המצלמות ואז זה בסדר ואז אתה יכול לראות אתה מקבל גם עדכון נוטיפיקיישן בטלפון שלך אם מישהו מתקרב לך לאוטו זה קורה כל הזמן אז אני מקווה שיעזור, אני מקווה שזה יעזור. משה, אנחנו מרגישים ממש רע בשבילך, זה איום וזה אסון. זה פשוט מגעיל גועל נפש. תודה שצפיתם.